האם צריך לעשות הפרשת חלה, דיבר הרב כרגע על הפרשת חלה, גם לבצק שאינו מיועד ללחם כמו עוגה או ג'חנון? אני חצי תימני. האם לברך בשם השם? קודם כל, נזכיר שוב, הפרשת חלה, מצווה שאנחנו מצווים כאן כאחת המצוות שתלויות בארץ, וזו מצווה גדולה וחשובה שניתנה לנשים. באופן מיוחד, זה לא אומר שגברים לא יכולים לקיים אותה, אבל לנשים יש את החן. החן זה הדלקת נר, הפרשת חלה, חטא של החלה, ונון הדלקת נרות של כניסת שבת. Uh -huh. ועל זה אנחנו אומרים, את החן, כאשר יש לאישה את הדברים הללו, אז שקר החן, כאשר הוא חן רגיל, בלי כלום. אבל אם זה החן הזה, ולביא היופי, אישה, יראת השם, תתעלל בחן וביופי שלה. אז זו מצווה גדולה וחשובה. אכן, מקיימים אותה גם בעוגות, גם בג'חנון, בכל דבר מאפה, גם בבלילה רכה, גם בבלילה עבה. בכל מקרה, מפרישים חלה, וצריך רק שתהיה כמות. הכמות היא של קמח בלבד, לא של הסוכר, של השמן, של כל הדברים. צריך שתהיה כמות של קמח בלבד. ואם יהיה אפשר, כמות של קמח, שניים ורבע קילו, זה בוודאי כמות שראויה, וצריך יהיה להשתדל לעשות זאת כדי גם לברך. אם זה פחות מהכמות הזו, אבל יותר מקילו, אז מפרישים חלה, אבל לא מברכים, וחבל להפסיד גם את הברכה. הפרשת חלה, מצווה גדולה, גם בעוגות ובג'חנון.